החלפת סוללה באייפון 4. בעיקרון יש פה שתי ברגים, אבל פתחתי כבר אתמול אחד. עכשיו רק נפתח את השני. את זה. נשים אותו בצד. נבוא עם חפץ שהוא מאוד עדין ונפתח. והסוללה אנחנו צריכים להוציא אותה. נעבור קודם כל נחבר את הסוללה החדשה, נשים אותה במקום, נלחץ, יש הכל בסדר ונסגור. פה בעיקרון אמורה להתלבש עוד בורג. אנחנו נדלג על החלק הזה, אנחנו פשוט נסגור את זה. לפעמים אנחנו נשים מה שנראה לנו לנכון, ולא רק כמו שאומרים לנו שנכון. אנחנו ניקח בורג נועל, מתלבש מלמטה עם מברג הדק יותר, נכניס ניתן לעבודה. וסיימנו עם האייפון הזה.